שזה או לפתור את משבר הדיור, או לשמור על הדמוקרטיה התכנונית. ואני רוצה להגיד שהדמוקרטיה במערכת התכנון היא לא חלק מהבעיה, אלא היא חלק מהפתרון. באופן כללי, המהלך הזה הוא מהלך פסול, לא ראוי. אנחנו בעד בניית דירות, אנחנו בעד דיור ציבורי בירושלים, כמו שראיתם ודאי במכתב של ראש העיר. אנחנו עושים מעל ומעבר כדי לספק דיור, לספק דיור לתושבים, לספק עוד הרבה דירות, ואנחנו בעד המהלך הזה, אבל לא ייתכן שהמהלך הזה יהיה על חשבון הצרכים של העיר והצרכים של התושבים בעיר. אחד יחליט אם להרוס את הצבא בערי ירושלים! לא! איש אחד יחליט אם לבנות! מחפים! לא!